דמיינו מערכת שמזהה את הרגע בו הכל משתנה. נפילה, השקט שמגיע אחריה, וההבדל בין להיות לבד לבין לקבל עזרה בזמן. אולקר מזהה את הנפילה ושולחת התראה מיידית. המשפחה מקבלת עדכון והעזרה מגיעה ללא עיכוב. אולקר מזהה סימני מצוקה או התנהגות אגרסיבית ומעדכנת את המשפחה מיד. אולקר היא שכלה של אינטליגנציה שקטה בבית. היא לומדת את דפוסי היומיום, היא שמה לב כשמשהו משתנה, והיא דואגת שמישהו ידע מזה בדיוק ברגע הנכון. המערכת מבינה את ההתרחשות בזמן אמת, ויודעת לזהות בדיוק מתי נדרשת התראה, והיא עושה זאת בכבוד מלא, תוך שמירה על 100% פרטיות, עם אפשרות לתצוגת קווי מתאר בלבד. אולקר מסייעת במניעת נפילות על ידי שליחת התראה מיידית בעת קימה מהמיטה. ההבדל הוא אמיתי, מוכח כמפחית נפילות ב-90%. אולקר צופה ומזהה רגעים של הזנחה, ודואגת שהמשפחה תעודכן בזמן. חלק מהרגעים המסוכנים ביותר קורים בשקט. המערכת מזהה כשזמן השהייה מתארך יתר על המידה, ומתריעה לפני שהחשש הופך למצב חירום. יציאה מהבית בשעות לא שגרתיות עלולה להיות מסוכנת ומבלבלת. אולקר מזהה זאת מיד, כך שההגנה מתחילה עוד לפני שהסכנה מתממשת. פחות מקרה חירום, תגובה מהירה יותר, ושקט נפשי מתמשך. כי השמירה עליהם לא נעצרת כשיוצאים מהחדר. אולקר, בטיחות חכמה, דאגה אנושית. לפרטים נוספים, olacare.com